אחורה לשם. בסדר, לא צריך באלימות. איך אחורה? בסדר. איך אחורה? לא צריך באלימות. איך אחורה? תעבור את הרכב שלי, בוא, אחורה. אחורה. אחורה, אחרי הרכבים שלי. בסדר, הולכים. אחרי הרכבים שלי. אחרי הרכבים שלי, זהו. זה הקו. תודה. הוא אמר לנו טוב. אנחנו סביבים. לא תחתום, זה פעם עליך. לא עוברים. אחורה לשם. בסדר, לא צריך באלימות. איך אחורה? בסדר. איך אחורה? לא צריך באלימות. איך אחורה? תעבור את הרכב שלי, בוא, אחורה. אחורה. אחורה, אחרי הרכבים שלי. בסדר, הולכים. אחרי הרכבים שלי. אחרי הרכבים שלי, זהו. זה הקו. תודה. הוא אמר לנו טוב. אנחנו סביבים. לא תחתום, זה פעם עליך. לא עוברים.